מצטרף אלינו עכשיו יהושע שני, אביו של סרן אורי שני, זיכרונו לברכה, פורום הגבורה. שלום. שלום, שלום, בוקר טוב. אז גם אתם יוצאים לרחובות במקביל למחאה של מתי המשפחות. יש שיגידו שזה ממש מחאה, ראש בראש. אנחנו לא ראש בראש. אנחנו באים לקרוא לממשלה בימים הקשים הללו לא להיכנע לטרור. פשוט מאוד. החמאס, סינואר, רצחו לנו 6 חטופים בעזה, רצחו 3 שוטרים בתרקומיה, ואין מצב שיקבלו פרס לטרור הזה. והתשובה שצריכה להיות מהממשלה זה להגביר את הלחץ הצבאי. אין מסע ומתן, אי אפשר לעשות מסע ומתן, בוודאי שלא על ציר פילדלפי שיגביר את הטרור, בוודאי שלא שחרור רוצחים נוספים שיגבירו את הטרור. הממשלה, אנחנו קוראים לה מפה להפעיל את האחריות שיש לה כלפי ביטחון אזרחי ישראל, לא להיות מושפעים מהרגשות המאוד קשים, אני צריך לומר, ליבנו, מי כמונו יודע מה הורי הנרצחים עוברים בימים ובשעות הללו ומה עוד מצפה להם, וליבנו איתם ואנחנו מחבקים אותם. אבל לא ייתכן שהממשלה שמקבלת את שיש לה בעצם את האחריות על ביטחוננו, שתהיה מושפעת מהרגשות הללו, ואנחנו קוראים לה מפה להמשיך את הלחץ הצבאי עד להכרעה של החמאס ולא לתת פרס לטרור. אתמול נרצחו 6 חטופים במנהרות ו3 שוטרים בתרקומיה. את הרצח הזה ביצע החמאס סינואר. מדוע אין תגובת מחץ של הממשלה כנגד הרצח הזה? ואנחנו קוראים מפה לתת תגובת מחץ כלפי הטרור ולהמשיך את הלחץ הצבאי עד להכרעה של החמאס. אנחנו יודעים שהכרעתו קרובה. אנחנו יודעים שהאמצעים שלו מדלדלים. אסור להיכנע ברגע הזה לרגש וללכת לעסקה שתחזק את החמאס ותחזיר אותו לעצימות. אתה יודע, אתה מפגין עכשיו בחוץ, ויכול להיות שתכף תפגוש בן משפחה של חטוף שיגיד לך, אבל יהושע, הם ימותו אם נשאיר אותם במנהרות שם בדיוק כמו מה שראינו בסוף השבוע האחרון. אני, קודם כל אנחנו, לא רק אני, כולנו, אנחנו מחבקים חיבוק חם ואוהב, ואנחנו מתפללים יום יום לשובם של החטופים בשלום. אבל יש פה עם שלם שצריך לדאוג לו, יש פה יישובי העוטף, יש כאן את היישובים בצפון, יש כאן את הטרור שחייבים להכריע אותו, ואם לא נכריע אותו, אז אנחנו נדבר על אסונות הרבה יותר גדולים ממה שהיה לנו בשביעי באוקטובר. ואת זה צריך להיות מול העיניים. המשפחות של החטופים, אין לי שום בדיל של ביקורת. הם צריכים לעשות כל מה שהם יכולים, ולומר כל דבר ולעשות כל דבר. הפנייה שלי היא לממשלה, שלה יש את האחריות על כל האומה כולה. הפנייה שלי אל ראשי המשק, אל ארנון בר דוד, שבמקום לסייע, הוא יוצר פה כאוס, והשביתה הזו היא סוג של פרס לסינואר. אני יודע שהוא לא מתכוון לזה, אני מכיר אותו היטב, הוא היה מ"פ שלי, הוא יודע מה זה מלחמה בטרור, ואני קורא לו, תתעשת, אל תיתן פרס לטרור, תחזיר את כל עובדי המשק למסלולם, כדי שעם ישראל יהיה מרוכז רק בדבר אחד, וזה בניצחון על האויב והשבת החטופים. כשמדברים איתך על עסקה, אתה מתנגד או מצטרף לקריאות לעסקה אחראית? אני בעד עסקה אחראית, עסקה אחראית שלא תחזיר לחמאס כוח צבאי. ויתור על ציר פילדלפי, כל אחד יודע, משמעו להכניס חזרה אמצעי לחימה ממצרים לחמאס, משמעו גם סיכון של הברחת החטופים החוצה, מי יודע, אולי גם לאיראן, ולכן זה דבר שאנחנו מחזקים את ראש הממשלה ואת הקבינט לעמוד על הדבר הזה, לא לוותר על ציר פילדלפי. יהושע, אנחנו מלווים את הפעילות שלך כבר כמה חודשים, אתה איש של שיח, באמת מנסה לחבר בין הציבורים השונים, ויש תחושה ביומיים האחרונים שאנחנו חוזרים אחורה אל הקרע בעם. זה באמת מאוד קשה לי, אני מבין לרגש יש כוח אדיר, והוא לפעמים משבש את שיקול הדעת, ואני מאמין שהרגש קצת ישקע ושיקול הדעת יגבר, ואנחנו נחזור לעבוד יחד כעם אחד
אל מול האויב האמיתי. אין בליבי כלום, אני אוהב כל יהודי, גם את היהודים שיצאו להפגין אתמול. אני מבין את הרגש, אבל אני קורא לכולם להפעיל את השיקול דעת למען ביטחון כל האומה כולה וגם למען הדורות הבאים. יהושע שני, תודה רבה לך על הדברים. תודה לכם.